עכשיו אנחנו רוצים לדבר עם אור צוק, תושבת כפר עזה, שהפכה במבצעים הקודמים לאחת הדוברות הבולטות של היישוב הזה. היא סיפרה על הקשיים, אבל גם על התקוות והרבה על הקיבוץ היפה שבו היא מתגוררת. בשבת השחורה לפני שבוע וחצי, אביה ואמא נרצחו בידי מחבלי חמאס. אור, שלום לך. וואי, האמת, היה לי כבר איזה ספיץ' בראש, אבל שמעתי אתכם מדברים על מסדרון הומניטרי, על כל מיני דברים. להורים שלי לא היה שום מסדרון הומניטרי. הם נרצחו באכזריות. הם ועוד הרבה אנשים שבסך הכל קמו בשבת בבוקר, והסיבה היחידה שהם נרצחו בגללה היא בגלל שהם יהודים. זאת הסיבה היחידה. ואח שלי, עם תושייה רבה, זחל מתחת למיטה, ושכב 7 שעות. 7 שעות הוא שכב בתוך הדם של אמא שלי. אז תסלחו לי, שכשאתם מדברים פה על מסדרון הומניטרי, אני שום רגש לזה. לנו לא עשו את זה. כולם בימי הזיכרון אומרים לא עוד על שואה. לנו הייתה שואה. לקיבוץ כפר עזה הייתה שואה. אני מחר קוברת את ההורים שלי. הם נרצחו. מחר זה יהיה לפני 12 יום. איזה מין דבר יהודי זה, לקבור ככה באיחור. מה זה? מה זה משנה אם אני דתייה או חילונית? לא אוכל לקיים מנהג יהודי אפילו. אז כן, אין מקום להומניטריה. ואני לא שטן ואני לא מפלצת. וכשאני התגייסתי לצבא להיות חובשת קרבית, לא התגייסתי בשביל לרצוח אנשים, לבוא עם גרזנים, לשרוף אנשים חיים בבתים שלהם. אני לא יודעת כמה אנשים פה שצופים בתקשורת הבינו את מה שקרה בקיבוץ האישי שלי, ובשאר קיבוצי הדרום. חשוב לציין, אני דור שלישי מהקיבוץ הזה. סבא וסבתא שהקימו אותו כשהוא היה רק חולות ויתושים. אמא שלי גדלה והתחנכה בו. אני גדלתי והתחנכתי בו. לא הבנו את הסדר גודל, ובקבוצות וואטסאפ של הקיבוץ, תוך שניות אחדות, אני רואה את עצמי ואני כזאת פליטה, אני בהלם שאני נראית ככה, אבל סליחה, ה-IQ של כולנו צנח משמעותית, חוסר שעות שינה וחוסר אוכל, אבל תוך שניות, הקבוצות וואטסאפ של הקיבוץ, אני רואה מחבלים, הם פה, הם מחוץ לבית שלי, אני שומע אופנועים, הם עם סרטים שחורים על הראש, יורים בי, שורפים לנו את הבתים. במשך כמעט 72 שעות כפר עזה הייתה תחת שואה. אתם זוכרים בימי הזיכרון שכולם נהנים לא עוד, לא עוד? אז הנה זה קרה, היה עוד, שחטו אותנו בבתים שלנו. ואת בקשר עם ההורים? אני מבינה שאין אף אחד, לא שולחים הודעות. אמא שהייתה בצוות צחי של הקיבוץ, אין תקשורת עם אף אחד, פשוט, אני לא איזה גיבורה ואני לא איזה אשת ביטחון או משהו, פשוט לקחתי תצה של הקיבוץ, התחלתי לקחת את כל הדיווחים שאני רואה, פשוט התחלתי לדקור ולהתקשר לכל קצין בצה"ל שאני מכירה. ומה? לשלוח להם? כן, ולשלוח להם, תקשיבו, שורפים אותם, הם בתוך, 12 אנשים בתוך ממד, המחבלים בתוך הסלון, הם שם, תוציאו אותם. אתם יודעים, אתם מבינים בכלל מה עשו להם? ואני באמת, אני הולכת לנצל את הזמן מסך הזה, ולהגיד לכל מי ששומע, ואני מסתכלת לכם לתוך המצלמה, מה שקרה לכפר עזה ולבארי ולשאר הקיבוצים, אם זה לא ייגמר בהכרעה צבאית ומדינית, זה גם יגיע אליכם. מה אתם חושבים שיקרה? מה אתם חושבים? פעם בכמה קסאמים, הם יבואו וישחטו אתכם, גם בתל אביב וגם ברמת השרון, וגם ברעננה וגם בחולון. אתם מדברים פה על מסדרון ואנשים, אני כבר מדברת הלאה. אני רוצה לחזור לקיבוץ, רגע קרן, אל תעצרי אותי, אני אחזור לקיבוץ, ואני אבנה את הבית שלי ויהיה לי נופי לים. ואת אחר כך מספרת לי שהם נכנסו לבית שלך, שאת לא היית בבית, ואכלו. אכלו לי את השוקולדים, את הפסטות, ממש נהנו, אפילו מדורה קטנה עשו לי בסלון. הם באו מתוכננים. אני רואה בתמונות של מחבלים הרוגים בקיבוץ, את רואה אותם עם מפות, הם ידעו למה הם נכנסו. כל פעם שהעבירו את המזוודות כסף האלה, הם השתמשו בזה בשביל הדברים האלה, הם תכננו את זה. הם ידעו מה הם עושים, ובנוגע לכרטיסי אשראי, באמת, הייתי בהלם, דודה שלי מתקשרת אליי על בן דוד שלי, שבמשך שעות היה בממד, ונמלט באמת עם רק מה שעליו, ומשום הארנק שלו נשאר מאחור, כי זה לא משהו שאתה חושב עליו כשאתה תחת אש ובאים לשחוט אותך ואת כל הקיבוץ. ופתאום הוא רואה חיובי אשראי ממצרים ומארצות הברית. מה זה? זה גם טרור כלכלי. זה פשוט מזעזע. עוד לא הספקת לחזור לבית של ההורים? לא, אבל הספקתי לראות כמה פעמים את חברות שלי וחברים שלי לוחמים נכנסים אליי הביתה ומנסים להציל לי דברים. ואני רואה דם, ואני רואה הרס, ואני רואה חורבן, ואני רואה את הקיבוץ היפה שלי, באמת כל מי שהיה בכפר עזה יודע איזה קיבוץ יפה. הרוס,
חרב, שרוף. מה זה הדבר הזה? איך מגיבים בכלל כשאת רואה ככה את הבית של ההורים? בקור רוח ועם הרבה אומץ, ובלילה הולכים לישון בוכים. בשתי דקות שאתה ישן. ואני יודעת שזה נראה קצת כמו מפלצת מהצד, כבר קיבלתי את הביקורת הזאת מאנשים, איך את לא בוכה, למה את לא זה? כי אין לנו ברירה. חייב להתקדם, וחייב להמשיך קדימה. אתם מבינים שרוב הנהלת הקיבוץ שלי נרצחו? תודה רבה, תדאגו בבקשה שאני אוכל לחזור לבית שלי, עם נוף ישיר לים, ושאת הרעיון הבא עוד מספר חודשים, עוד שנה, ננהל מהבית שלי, וזה כל מה שאני מבקשת.